יושב מהצד ומסתכל עלייך יושבת לבד, רוצה להגיד לך אבל מתבלבל, נשאר לשבת ליד. יש כמה דברים שהייתי מוכרח לשאול אותך. למי את שולחת כל יום SMS? למי את מוצאת כשהוא מחפש? למי את קוראת חיים שלי? תגידי לי למה זה לא אני. למי את נותנת מקום בגופך? למי את שומרת מקום לידך? למי את נותנת את כל כולך? מי הוא כל העולם בשבילך? למי את שולחת כל יום SMS? למי את מוצאת כשהוא מחפש? למי את קוראת חיים שלי? תגידי לי למה זה לא אני. אולי את בכלל לא רוצה לענות, או אולי את אוהבת בנות. לי לא אכפת כי אני מאוהב, זה לא משנה לי עכשיו. אולי עוד יש לך מקום בשבילי, אני שואל את עצמי. למי את שולחת כל יום SMS? למי את מוצאת כשהוא מחפש? למי את קוראת חיים שלי? תגידי לי למה זה לא אני. למי את נותנת מקום בגופך? למי את שומרת מקום לידך? למי את נותנת את כל כולך? מי הוא כל העולם בשבילך? למי את שולחת כל יום SMS? למי את מוצאת כשהוא מחפש? למי את קוראת חיים שלי? תגידי לי למה זה לא